אוקיי, ערב טוב, אני שמח להתארח אצל העדה התוניסאית, אני מרגיש קצת כמו חירש בחתונה, כמו שאומרים בערבית, זיאת רשבי זפה, כי אני בכלל לא מהכיוון, אדבר על דברים קצת שונים, אבל בין יתר הדברים שאני אדבר עליהם היום, זה כל מיני קטגוריות ותת קטגוריות של הכחשת שואה, אבל יש קטגוריה שאני לא אדבר עליה, כי אנחנו מתעסקים באנטישמיות, וזו לא קטגוריה אנטישמית, קטגוריה היא הולוקוסט איגנורנס, בורות שקשורה לשואה, ופה אני חושב שהנושא שדנו בו במשך כל הכנס, וזה מלחמת העולם השנייה ויהודי טוניסיה, הוא נושא שבו אפשר לראות הרבה מאוד בורות, והמקום שבו נגלה הרבה מאוד בורות בנושא הזה, זה יהיה בעיקר ישראל. אנחנו לא מנטרים את ישראל בחברה שלנו, אבל אם היינו מנטרים, היינו מגלים שיש בורות, ואני אישית אומר שאני למדתי המון כל מה ששמעתי עד עכשיו, ותודה לכל מי שדיבר והשאיר אותי, והיה שווה להישאר עד עכשיו בשביל לשמוע את כל הדברים האלה, יצאתי מועשר. אז עכשיו אני אתרום את חלקי. כפי שאמר חיים, אני בכובע האקדמי שלי חוקר עיראק, ומכיר היטב את מלחמת העולם השנייה בעיראק, אבל בכובע האחר שלי אני מופיע כאן כעובד בחברת סייקן, חברה ישראלית שיושבת בתל אביב, ובין יתר הדברים שהיא פיתחה ומפתחת, יש מערכת שנקראת ACMS, Anti-Semitism Control and Monitoring System, מערכת שמשרתת בין היתר עכשיו את משרד התפוצות, אנחנו עובדים עם משרד התפוצות, המערכת הזאת מנטרת אנטישמיות ברשתות החברתיות, בכל העולם ובשש שפות. היא היחידה שעושה את זה. רוב המערכות האחרות שעוסקות באנטישמיות עוסקות אך ורק באנגלית או אולי עוד שפה נוספת. אנחנו עושים את זה בשש שפות, באנגלית, בצרפתית, בגרמנית, ברוסית, בספרדית, ואני מייצג את הערבית. עכשיו, בנוסף למערכת יש לנו גם צד אנושי. יש לנו שישה מומחי שפות, פלוס אחד שאחראי על כולם, ואני מומחה תוכן וגם היסטוריון בהכשרתי, ואני מתעסק בשפה הערבית, ואדבר היום על השיח שעוסק בהכחשת שואה בערבית. לאו דווקא בתוניסיה, לאו דווקא בצפון אפריקה, גם בתוניסיה, גם בצפון אפריקה, הרבה מאוד אלג'יריה בשנים האחרונות, כן? אבל בכל העולם הדובר הערבית, שזה היום גם כולל למשל את פריז, העיר שבה יש הכי הרבה אנטישמיות לפי המערכת שלנו, וחלק גדול ממנה הוא לא בצרפתית, זו פריז. אז אתם רואים כאן את הדשבורד, את המסך הראשי של המערכת שלנו, כאן רואים את העוגה הזאת של השפות, כאן רואים כמה פוסטים נאספו במערכת, ואני לא מכיר מערכת עם משהו אפילו קרוב למספר הזה, זה בערך 17 מיליון פוסטים של 1.5 מיליון אנשים שכתבו אותם, כולם פוסטים אנטישמיים, ומאוד מאוד חשוב, תשאלו אותי מה זה אנטישמיות, אנחנו עובדים עם ההגדרה של IHRA, International Holocaust Remembers Association, ההגדרה שהיום מקובלת ביותר ויותר מקומות בעולם, יש עליה כל מיני הערות גם, אבל זו ההגדרה המקובלת, ועם זה אנחנו עובדים. אנחנו מחלקים את האנטישמיות לשלוש קטגוריות על. אוקיי. פה אני העברתי לשיח האנטישמי בערבית, הירוק הזה, וזה מספר הפוסטים שיש לנו בערבית, בערך 2.7 מיליון, 234 אלף ומשהו אנשים אנטישמיים, כל הזמן גם נוספים, וכל הזמן זה מתעדכן, המספר הזה, כבר לקחתי אותו לפני בערך שבועיים או משהו כזה, הוא כבר גדל מאז, אנחנו מקבלים כמויות עצומות של חומר כל יום, האמת שלא כל החומר שאנחנו אוספים
הוא בכלל אנטישמי. המאגר שלנו הרבה יותר גדול מזה, מכיוון שהמערכת האוטומטית מסווגת בשיטות מסוימות, מתוך סך כל דברים שמתאספים, מה אנטישמי, כן? וזה מה שהוחלט שהוא אנטישמי. זה אנטישמי מעל ומעבר לכל ספק. כל פוסט כאן עונה להגדרה של איירה של פוסט אנטישמי, כן? אז זה בערבית, ועכשיו אני אדבר על הקטגוריות שאנחנו מתעסקים איתן. הקטגוריות הן, אחת כמובן אנטישמיות קלאסית, כל מה שאנחנו מכירים מהאנטישמיות, היהודים לא יגיעו לגן עדן, הם ילכו לגיהנום ודברים כאלה. השנייה היא אנטישמיות מודרנית, חדשה, כלומר כל מה שקשור לשנאת ישראל עמוקה, שהוא כמעט באותם מונחים של אנטישמיות, מחליפים את יהודים בישראל או בציונים, דברים כאלה, זה כמובן מאוד מאוד נפוץ בשיח בערבית. והקטגוריה השלישית נקראת הכחשת או עיוות השואה, הולוקוסט דינייל או דיסטורשן, כן? ופה אנחנו רואים את השיח הכחשת השואה בערבית. אנחנו רואים שקהיר ואמן הם מככבות. אמן, אגב, בגלל שקשה לנו לפעמים להגדיר לוקיישן מדויק, אמן הרבה פעמים זה בעצם הגדה המערבית. זה בעצם הגדה המערבית, זה בעצם שיח פלסטיני שמדבר על הכחשת השואה, ואני תכף גם אפרט מה זה אומר. עכשיו, אוקיי, זה הטיימליין. זה מראה את התפרוסת של השיח בחודשים שונים בשנה. כמובן אפשר להגיע גם לרזולוציה של שבוע וכן הלאה וכן הלאה. זה הטיימליין, אתם רואים שבתקופות מסוימות בשנה, וזה חוזר על עצמו דרך אגב, יש יותר שיח בנושא הזה, למשל בשפות אחרות, בשפות אירופאיות, זה יהיה סביב יום השואה הבינלאומי, או סביב יום שחרור אושוויץ, או 28 באפריל, שזה יום הולדתו של היטלר. בערבית זה יקרה למשל סביב יום הנכבה, זה יקרה סביב יום ירושלים האיראני, ועוד כל מיני תאריכים כאלה, שאז יש יותר שיח בנושא הכחשת שואה בערבית. נעביר את זה הלאה. טוב, זה כבר החלק האחרון שבו אני אתן לכם דוגמאות מהרשת, אבל לפני כן אני רוצה לאפיין את השיח ולהסביר אותו קצת. כן? יש לנו בתוך הקטגוריות האלה גם תת-קטגוריות. יש לנו את הכחשה והעיוות של השואה, זאת אומרת אנשים שפשוט אומרים לא הייתה שואה, זה עיוות, זה לא נכון, זה שקר וכן הלאה וכן הלאה. יש לנו מינימליזציה של השואה. שוב, ההגדרות לא אנחנו המצאנו, וגם המילים הארוכות האלה לא אנחנו המצאנו, זה קיים בהגדרות של איירה, ואנחנו משתמשים בתת קטגוריות של איירה. טריוויאליזציה של השואה, הצדקת שואה. אנשים שאומרים, גם בערבית, שהשואה הייתה מוצדקת, שהייתה להיטלר סיבה טובה להרוג את היהודים. כן, תכף אני בבקשה? כן, אני מתעסק עם הערבית, יש לי מספיק עבודה גם ככה. ויש גם משהו שנקרא היפוך שואה, ובאנגלית הולוקוסט אינברשן, זאת אומרת, אנשים שאומרים שישראל מבצעת שואה לאחרים, כן? זה הסיפור הזה. מהבחינה הטכנית, טקסט מסווג כשייך לקטגוריית העל, קודם כל, זאת אומרת אנטישמיות חדשה, אנטישמיות קלאסית, הכחשת שואה, ואחר כך הוא מסווג לפי תת הקטגוריות האלה, וזה נותן לנו תמונה הרבה יותר טובה לגבי הנימים השונים של האנטישמיות בשפות שונות, בנושאים שונים וכן הלאה, ועל זה אני תכף אדבר. יש גם תתי קטגוריות שלא נמצאים במקום הזה של הכחשת שואה. למשל, תת הקטגוריה שנקראת נאציפיקציה של ישראל, Nazification of Israel, להגיד Zionazis או ישראל הנאצית וכן הלאה, זה לא בהכחשת שואה, אלא באנטישמיות חדשה. זה סוג של אנטישמיות חדשה לגבי ישראל. או למשל, תת הקטגוריה Glorification of Nazism, אנשים שמשבחים את הנאצים, ויש לנו לא מעט כאלה גם בעולם הערבי, זה יהיה תחת אנטישמיות קלאסית ולא תחת הכחשת שואה.
בשנים האחרונות הנושא של התייחסות בכלל לשואה היהודית, אגב גם התייחסות חיובית לשואה היהודית, כן, אנשים מבקרים במחנות ההשמדה ומעלים פוסטים לרשת, ואז יש תגובות לפוסטים האלה, וחלק מהתגובות האלה הן תגובות שליליות לעצם הביקור ולמעשה הזה של ההכרה בפשע הנורא שהוא השואה היהודית. יש תגובות עוינות לדברים האלה, ומתוך זה אנחנו גם מוציאים כל מיני חומרים למערכת שלנו. קיימים כמה מוקדים אזוריים לשיח של הכחשת השואה. ראשית, הזכרתי את הפלסטינים. הפלסטינים מעלים את הנושא הזה גם כחלק מהמאבק שלהם הלאומי על הנרטיב. יש מאבק על הנרטיב, השואה היא בעיה עצומה לנרטיב הפלסטיני, מכיוון שהיא נותנת לגיטימציה לקיומה של מדינת ישראל, לגיטימציה בינלאומית. הפלסטינים מבינים את זה ומנסים להתמודד עם זה באיזושהי צורה. זאת אומרת, בתנועת הפתח למשל, בשנים האחרונות, יש איזשהו ניסיון לגבש נרטיב פלסטיני נגדי, בכל מיני נושאים, לנרטיב הציוני היהודי הישראלי. כן? יש מאמץ מאוד מאוד גדול, מי שמאוד מעורב בזה זה ראש הממשלה הפלסטיני הנוכחי, מחמוד השתיה. מנסים לעשות כל מיני דברים כאלה, אבל הם מתמודדים עם המקום של השואה בנרטיב הציוני. זה יוצר המון המון עיוותים, אבל זו איזושהי התמודדות כזאת. יש גם מחנה גדול מאוד אצל הפלסטינים וגם מעבר לקהילה הפלסטינית שלא רוצה להתמודד עם שום דבר. מבחינתו אין פה מאבק נרטיבים, והנרטיב הציוני לא שווה שום דבר. יש רק נרטיב אחד, יש רק אמת אחת, ועליה אנחנו מדברים. זה המחנה של החמאס, ג'יהאד איסלאמי, כל מה שמעבר לזה. בעולם הערבי בכלל יש עוד כל מיני גורמים איסלאמיסטיים שתורמים את קולם לדברים האלה, ולכן אלה בערך שני המחנות שמתמודדים זה מול זה. חלק מהטיעונים שאני אעלה במסגרת הדיון בתת קטגוריות, אני שומע אותם במחנה הזה ובמחנה השני. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד שמחנה אחד יש לו מונופול על כל הטיעונים שמתמודדים עם השואה בדרך של רלטיביזציה או בדרך של מינימליזציה ודברים כאלה, ומחנה השני מצדיק את השואה וכן הלאה. לא, אנחנו שומעים ערבוביה של רעיונות גם במחנה הזה וגם במחנה הזה. רלטיביזציה אצל החמאס ורלטיביזציה אצל פתח וכן הלאה וכן הלאה. זה לא, אבל בגדול ממש המחנה הזה שהוא המחנה יותר פרוגרסיבי, המחנה הלאומי שמרני, חצי חילוני כזה של פתח למשל אצל הפלסטינים, והשמאל הערבי, גורמים פרוגרסיביים כאלה ואחרים, הוא המחנה שינסה להתמודד עם הנרטיב ולשים את השואה באיזשהו מקום כזה בנרטיב הציוני, או להתמודד עם מקומה בנרטיב הציוני. במחנה השני יהיה זה שיותר ידבר במונחים אנטישמיים קלאסיים ואנטישמיות קלאסית אסלאמית ודברים כאלה, ולא יהיה רגיש למקומה של השואה. יש כמובן בעיה מאוד מאוד גדולה לכל מי שמנסה להתמודד עם השואה בנרטיב. הרי מצד אחד אומרים, אם אתה חושב שהשואה הייתה בסדר, אוקיי, כן, אתה לא יכול אחר כך לבוא ולהגיד שישראל היא נאצית, כי נאציזם זה כנראה בסדר, אז מה אתה רוצה מישראל? כן, יש בעיה, יש פה דילמה רצינית מאוד בעניין הזה, וזה מוביל אותם, כן, זה מוביל אותם להתפתלויות כאלה ואחרות. עכשיו אני קצת אסביר לגבי הקטגוריות ומשמעותם, וגם קצת דוגמאות מהקטגוריות. אגב, אנחנו מנטרים לא רק את מה שנמצא ברשתות החברתיות, אמרתי שאנחנו גם חבורה של מומחים לנושא, אז גם כשיש ידוענים ופוליטיקאים ידועים שמתבטאים, והם לא עושים את זה בטוויטר או בפייסבוק, אנחנו יודעים על זה ומדווחים על זה ועוקבים אחרי זה וכן הלאה וכן הלאה. הכחשת שואה, הסברתי כבר מה זה. אגב, המונחים לשואה בערבית הם קודם כל המונח הולוקוסט, הם משתמשים במונח הולוקוסט, אגב גם בפרסית המונח הולוקוסט הוא שואה, אבל המונח היותר ערבי זה מחרקה או מחרקת אל יהוד. זאת אומרת, האקט
השואה היא בעצם השריפה, כן, האקט של השריפה. הם לא כל כך מתייחסים להשמדה בגז או להשמדה בדרכים אחרות, השריפה, ויש פה גם כמובן מטען תרבותי מאוד מאוד חשוב, כי באסלאם שריפה זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לאדם, כמובן מחרקת אל יהוד. אבל כשאנחנו נכנסים לעולם של הכחשת השואה, ואם תרצו לחפש אפילו חיפוש חופשי בטוויטר, בערבית, הכחשת שואה, טקסטים של הכחשת שואה, המונח המוביל הוא השקר הגדול, אל-קדבה אל-קבירה. כן, אל-קדבה או אל-קדבה אל-קבירה, השקר הגדול, והטענה של מכחישי השואה הערביים היא שהציונים, בדרך כלל לא היהודים, אם תלוי, המציאו את השקר הזה, זה כמובן לא קרה אף פעם, כן? על מנת לקבל כל מיני הטבות מהעולם, וההטבה הבולטת ביותר היא הקמת מדינת ישראל. זה באמת הטענה, זה מונח שאפשר למצוא כל חודש, הרבה מאוד טקסטים, טוויטר לא מצנזר, והרבה מאוד טקסטים של הדבר הזה. יש לנו גם הצדקת שואה. זאת אומרת, הטענה שהיטלר צדק בהשמידו את היהודים, היהודים היו טפילים, היהודים היו בעיה חברתית קשה מאוד בכל מיני מקומות, והיטלר צדק שהוא השמיד אותם. מי שדוגל בטענה הזאת זה אדם מאוד מאוד בכיר בחמאס בשם מחמוד הזהר, חי בעזה עדיין, הוא מצדיק שואה, כן? זו הגישה שלו. יש גם המעטת שואה. המעטת, מה שנקרא minimization of the holocaust, זאת אומרת, הטענה שלא היו תאי גזים, שמספר היהודים שהושמד היה הרבה יותר קטן, משהו כמו 2 מיליון, הטענה שבמלחמת העולם השנייה בכלל נהרגו בכל אירופה 60 מיליון בני אדם, אז מה זה בכלל השואה היהודית בתוך כל הסיפור הזה, ולמה מבליטים אותו יותר מכל דבר אחר, הטענה שנרצחו באופן מכוון עוד כמה עמים ועממים באירופה, כך שהשואה היהודית איננה מיוחדת, כי הבעיה היא עם הייחודיות של השואה היהודית, ואת זה הם לא כל כך רוצים או מוכנים או יכולים להבין. דוגמה בולטת של המתת שואה זה הדוקטורט של אבו מאזן. הדוקטורט של אבו מאזן משנת 1981 נכתב בברית המועצות, עוסק בעצם בשאלה, יש לו שתי טענות, יש לו טענה אחת שאומרת שמספר היהודים שהושמד היה הרבה יותר קטן, בסביבות 1-2 מיליון ולא 6 מיליון, והטענה השנייה שהציונים שיתפו, וזה גם חוזר על עצמו כל הזמן, בשנים האחרונות הציונים שיתפו פעולה עם הנאצים, הוא מדבר הרבה על העברה, על ארלוזורוב והדברים האלה, ולכן מה הם בכלל מתלוננים, והנאצים בסך הכל היו חברים שלהם והכל בסדר. מי שביטא את זה עוד פעם היה לפני 3 שנים בערך סרטון באל-ג'זירה שהפיקה הכתבת של אל-ג'זירה, בחורה פלסטינית בשם מונה חווה, שטען שבעצם שואת היהודים היא חלק קטן מכל מה שקרה מלחמת העולם השנייה, צוענים, רוסים, שבויי מלחמה וכן הלאה. הסרטון הזה עורר ביקורת ואל-ג'זירה הורידה אותו זמן קצר אחרי שהוא עלה. אנחנו כמובן הורדנו אותו עוד קודם לכן ושמרנו אותו אצלנו לדיראון עולם. יש לנו רלטיביזציה של השואה, זאת אומרת השימוש במונחים מחרקה או הולוקוסט או דברים כאלה כדי לתאר אירועים אחרים במקומות אחרים, למשל השואה שמבצעת סעודיה בתימן או השואה בסוריה או שואת הסונים בעיראק, אלה מונחים שחוזרים על עצמם, משתמשים בשואה אבל עושים רלטיביזציה של השואה. אבו מאזן, שוב, בשנה שעברה במסיבת עיתונאים, בנוכחות קנצלר גרמניה אולף שולץ, שהיה מאוד מובך מכל העניין, שאלו אותו לגבי האם התנועה שלו מגנה את הטבח במינכן. ואז הוא אמר, מה הולוקוסט? הולוקוסט, הציונים ביצעו 50 הולוקוסט, 50 הולוקוסט, הוא אמר, אחר כך התנצל, אבל דובריו המשיכו להדהד את העניין הזה, ואחר כך גם הג'יהאד האיסלאמי והחמאס חזרו על הדברים האלה, 50 הולוקוסט. יש טריוויאליזציה של השואה, מיד. טריוויאליזציה של השואה, שימוש בשואה כנושא לבדיחה, זה די שגור בתקשורת הערבית, יכול אדם לכתוב פתאום פוסט כי בא לו, אני אשרוף אותך כמו שהיטלר שרף את היהודים, אז זה נורא מצחיק וטריוויאליזציה. יש עוד דבר שהוא מאוד חשוב, ואנחנו רואים אותו כל פעם צץ, והרבה מאוד פעמים, מחאה נגד האיסור שקיים בחלק ממדינות אירופה, למשל בצרפת, האיסור הפלילי, להכחיש את השואה. זה רווח גם אצל בכירים בעולם הערבי והמוסלמי,
למשל ארדואן, למשל חמינאי או אימרן חאן שהיה ראש ממשלת פקיסטן, עכשיו בכלא, שייך יוסף קרדאווי, איש דת מוסלמי אולי החשוב ביותר שהיה, נפטר לאחרונה, הרבה לטעון וטענה היא שהמערב הוא בעצם מוטה. המערב מוטה נגד האסלאם. הוא מאפשר לכל מיני אנשים ללעוג לנביא, כן, ולפרסם קריקטורות של הנביא, והוא אוסר על אנשים באותה הזדמנות, אוסר עליהם להכחיש את השקר הגדול שנקרא השואה היהודית, כן. אנחנו לא מכירים בערבית אנשים שהם מכחישי שואה פול טיים, מקצועיים. זה יש בצרפתית, זה יש בגרמנית, זה יש באנגלית, כן? יש אנשים מוכרים כאלה. בערבית כמעט ואין, ומי שעוסק בכך, עוסק בכך פאר טיים, כן? פוסט פעם ב, לא ממש, זה לא ממש נושא שמעסיק אותו כל הזמן. הפוסטים שאני עכשיו אצרף כדוגמאות, ובכך אני מסיים, טוב, בסדר. הבאתי כאן כמה, מי שהספיק לקרוא, אלה פוסטים בחיפוש מאוד מאוד פשוט, פוסטים שנמצאים במערכת שלנו, אספקטים שונים של הכחשת שואה בערבית. בבקשה. אז אולי, כן. לי יהיה קשה לקרוא את ה... אני מתנצל שהייתי צריך לזרז את המרצים. אני רוצה להזמין את יוני רואה לעשות את הבלנס. לא יהיה לנו שאלות במושב הזה.